הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של פחד מפני שיגעון. האדם מפחד להשתגע. השאלה הנשאלת זה מה עושים כאשר האדם מרגיש שהוא עומד להשתגע, מה עושים, איך מתמודדים עם הפחד הזה. אז קודם כל אני רוצה להבהיר ולהסביר שכמו בכל תחום בחיים, כפי שכבר הסברנו עד כה, הצרה היא אף פעם לא בקצה. זאת אומרת, אם אתה ממש חכם, טוב לך, אבל גם אם אתה ממש משוגע, גם אז טוב לך. זאת אומרת, לו יצויר שהאדם היה יכול להשתגע לגמרי, לא היה לו שום בעיה. אם אתה משוגע, ואתה לא יודע שאתה משוגע, ואתה אפילו לא יודע שאתה קיים, כי מה זה השיגעון הכי גדול? יש הרי גם בשיגעון הרי יש דרגות. יש אנשים שחושבים שלהיות משוגע זה רק דרגה אחת. יש נורמלי ויש משוגע, אבל זה לא נכון. גם במשוגע עצמו יש הרבה דרגות. השיגעון הגדול ביותר שאפשרי עלי אדמות, השיגעון שאף אחד מהמשוגעים בעולם לא משוגע ברמת השיגעון הזאת, זה השיגעון של האדם, שהאדם מגיע לשיגעון כל כך גדול עד שהוא אפילו לא יודע שהוא עצמו קיים. יש נקודת שפיות אחת בכל השיגעונות בעולם. כולם יודעים, גם המשוגע הכי גדול בעולם יודע שהוא קיים. ולכן, השיגעון הכי גדול בעולם זה אפילו לא לדעת שאתה עצמך קיים. ואם האדם, ושאפילו המציאות עצמה קיימת, ואם בן אדם יצליח להגיע לשיא השיגעון שהוא לא, אפילו לא ידע שהוא עצמו קיים, ממילא אין לו שום בעיה ומצבו טוב בדיוק כמו האדם החכם ביותר בעולם. הצרה מתחילה כשאתה גם קצת משוגע ואתה גם קצת נורמלי, ואז יש את הלחץ ואת הקונפליקט בין הנורמליות לבין השיגעון, כי השכל לא מרוצה מהשיגעון והשיגעון לא מרוצה מהשכל. זאת אומרת, תמיד הבעיה נמצאת רק באמצע, אבל בקצוות, אם אתה משוגע לגמרי או אם אתה חכם לגמרי, שניהם טובים באותו מידה. זה קודם כל צריך להבין את זה. ועכשיו השאלה היא, זה אוקיי, מה עושים עם פחד מפני שיגעון? והתשובה לשאלה הזאת היא ששיגעון נובע מלחץ נפשי. בן אדם, לפעמים מרוב לחץ נפשי, הוא מרגיש שהוא ממש עומד להשתגע. ולחץ נפשי נובע מכך שהאדם לא מסוגל להכיל בתוכו תחושה של רע. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהאדם מרגיש רע. או שהוא מרגיש רע כי כרגע קורה לו משהו רע, או שהוא מרגיש רע מכך שהוא מפחד שיקרה לו איזה משהו רע. זאת אומרת, יש איזה משהו רע שהאדם לא מסוגל להכיל אותו, ואז הדבר הזה יוצר בתוך האדם בעיה מאוד רצינית, מלחמת עולם של ממש, והמלחמת עולם הזאת שמתרחשת בתוך האדם, היא יוצרת אצל האדם חוסר שקט נפשי, ואז האדם בגלל החוסר השקט הנפשי שלו, אז הוא מפחד להשתגע. זאת אומרת שהפחד של האדם להשתגע נובע מכך שיש לאדם לחץ נפשי, והלחץ הנפשי של האדם נובע מכך שהאדם לא מסוגל להכיל בתוכו רע. כי אם מדבר טוב, בעיקרון אי אפשר להשתגע. זאת אומרת, בן אדם לא אומר, קרה לי דבר כל כך טוב עד שהשתגעתי. אין כזה דבר, למרות שבינינו גם זה יש. זאת אומרת, לפעמים החיים כל כך טובים, עד שאתה כבר משוגע וכבר אתה לא מבדיל מטוב לרע בגלל שהכל טוב לך. אבל בעיקרון, השיגעונות של בני האדם נובעים רק מלחץ נפשי מכך שיש איזה משהו רע. ובעצם זה אומר שהשורש של הפחד להשתגע נובע מכך שהאדם לא מסוגל להכיל בתוכו ברמה הרגשית את המציאות. ברגע שיש מציאות והאדם חווה קונפליקט רציני בינו לבין המציאות, אז הלחץ הזה יוצר אצל האדם לחץ מאוד רציני, והדבר הזה מביא את האדם לפחד, אולי אני אשתגע ואני אבד את השפיות שלי. וכמובן נחדד, נזכיר, לא יצויר שתאבד את השפיות שלך לגמרי, שאפילו לא תדע שאתה קיים, שלא תדע שהמציאות קיים, אז במילה מה אכפת לך בכלל אם אתה משוגע או לא? אדרבה, מצבך טוב בדיוק כמו אדם חכם מושלם שיגיע לאושר המוחלט. הצרה היא שאתה תהיה משוגע, אבל לא בשלמות. אתה עדיין תדע שאתה משוגע. אתה עדיין תרצה דברים מסוימים ולא יהיה לך אותם כי אתה משוגע. ובעצם, מה שזה אומר, שבן אדם שמפחד להשתגע, כפי שאמרנו שזה נובע בגלל לחץ נפשי, מה שהוא צריך לעשות זה לחפש יציבות בחיים. מה זאת אומרת? זאת אומרת, הלחץ הנפשי יכול לנבוע רק בגלל ספקות. כשיש ודאות, אין ספקות. אם אתה ודאי לך במשהו, אם אתה ודאי באיזה משהו, אז אין לך ספקות. והלחץ הנפשי של האדם הוא מהקונפליקט. כשאדם לא יודע, האם זה יהיה ככה, האם זה יהיה ככה. האם יקרה לי ככה או האם יקרה לי ככה. לדוגמה, אם בן אדם היה יודע בוודאות שבעוד שנה הוא מת, אבל בוודאות מוחלטת, שלא משנה מה הוא יעשה, לא משנה איזה תרופה הוא ייקח, לא משנה איזה או דוקטור הוא יפגוש, לא משנה מה הוא יעשה, בעוד שנה מת. אם אדם היה יודע את זה בוודאות, הוא היה נרגע. אוקיי, בהתחלה הוא היה נגיד קצת לחוץ, ברגע שהוא מבין שזהו, בעוד שנה אתה מת, הוא היה נרגע.
איפה מתחילה הבעיה? אם עכשיו יבואו לבן אדם ויגידו לו, תקשיב, אתה חולה במחלה סופנית, ויכול להיות שעוד שנה תמות. אז האדם מתחיל ללחץ. האם אני אמות או לא אמות? האם אני אמות או לא אמות? אם היו אומרים לבן אדם בוודאות, תקשיב, בוודאות של 100%, שאתה הולך לאבד את הכסף שלך, 100%, ולא משנה מה תעשה, אתה תאבד את הכסף שלך. עכשיו, יכול להיות שאדם ימשיך להיות לחוץ, ממה יקרה לי אחרי שאני אבד את הכסף שלי. אבל האדם כבר לא יהיה לחוץ האם אני אבד את הכסף שלי, כן או לא. כי ודאי לך שתאבד את הכסף שלך. זאת אומרת, הלחץ נובע מהספק, שאדם לא יודע מה יהיה. אם האדם יודע בוודאות שיהיה רע, גם אז הוא רגוע. אם האדם יודע בוודאות שיהיה טוב, גם אז הוא רגוע. הצרה היא שאתה לא יודע, רגע, יהיה טוב או יהיה רע, רגע, ככה או ככה. כל הלחצים הנפשיים של האדם תמיד קונפליקט, יש איזה מלחמה. מה זה מלחמה? בין שתי אפשרויות, או בין כמה אפשרויות. אפשרות אחת שיהיה ככה, אפשרות אחת שיהיה ככה, אפשרות אחת שיהיה ככה, ואז מה יהיה? זה, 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 או זה. הרעיון הוא שכשבן אדם מרגיש שהוא עומד להשתגע, הוא צריך להבין שהשיגעון שלו נובע, או הפחד שלו להשתגע, האפשרות להשתגע, היא בגלל לחץ נפשי. ולחץ נפשי נובע בגלל ספקות, שהאדם אין לו ודאות. והאדם, כשהוא מרגיש לחץ נפשי עד כדי כך שהוא עומד להשתגע, הוא צריך לשאול את עצמו, מהו הדבר שמלחיץ אותי ברמה כל כך קיצונית, עד כדי כך שאני מפחד להשתגע. ובן אדם צריך לברר את הדבר הזה ולהבין הלחץ נובע רק בגלל ספק. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מהו הספק שיש לי? במה אני לא בטוח? מה הדבר שאני מסופק בו? ומה שבן אדם צריך לעשות זה לנסות למצוא את אותו דבר שיש לו לגביו ספק, ושהוא זה שגורם לכך שאדם יהיה בלחץ נפשי כל כך גדול, עד כדי כך שאדם יפחד להשתגע. ואחרי שהאדם מצא את הדבר שבו יש לו ספק, עכשיו האדם צריך לשאול את עצמו מה האמת, האם זה ככה או ככה. עכשיו, ואם בן אדם מצליח להגיע לוודאות, ממילא לא יהיה לו לחץ נפשי, וממילא הוא לא יגיע למצב שהוא לא להשתגע. עכשיו הבן אדם אומר, כן, אבל איך אני יכול לדעת שיש לי ספק אם זה כך או ככה, איך אני יכול לדעת מה התשובה האמיתית אם זה כך או ככה? נגיד שבן אדם אומרים לו, אתה הולך למות בעוד שנה. הוא אומר, כן, אבל איך אני יכול לדעת אם אני אמות בעוד שנה, כן או לא? מאיפה אני יכול לדעת כזה דבר? התשובה היא פשוטה. מה יקרה בעוד שנה, אתה יכול, לא יכול לדעת. מצד האמת, אף אחד לא יכול לדעת מה יקרה בעוד רגע. זה שהאדם בטוח שבעוד רגע הוא יהיה מסוגל ללכת, זה גם כן לא ודאי. מי אמר לך שבעוד רגע אתה יהיה מסוגל ללכת? אולי פתאום עכשיו יפול לך תקרה לראש, פתאום יהיה רעידת אדמה, משהו, תופעה חדשה, נפל לך תקרה לראש, אתה לא יכול יותר ללכת. נכה לא יכול יותר ללכת. מי אמר לך? בן אדם מצד אמת לא יכול להיות ודאי בשום דבר. אלא מה? שיש דבר אחד שאדם יכול להיות ודאי לגביו. לגבי זה שהמציאות היא אחת. מה זאת אומרת שהמציאות היא אחת? האדם, שיש לאדם ספק בחיים לגבי איזה משהו, האדם צריך להגיע לוודאות כדי להשתחרר מהלחץ הנפשי. אבל איזה סוג של ודאות? סוג של ודאות שהאדם יבין ברמה הפנימית שזה לא משנה מה שיקרה, זה בכל מקרה אותו דבר. זאת אומרת, האדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. נניח שאני לא יודע אם אני אמות עוד שנה או לא, אבל האם זה באמת אם אני אמות עוד שנה או לא? האם זה באמת משנה? כל ספק וספק שיש לאדם, בן אדם, ובן אדם לא יכול לדעת אם זה יהיה כך או ככה בוודאות, מה שאתה צריך לעשות זה פשוט להגיע לוודאות לכך שזה לא משנה. ואם תגיע לוודאות לכך שזה לא משנה, ממילא לא יהיה לך את הקונפליקט, ממילא לא יהיה לך את הלחץ הנפשי, ממילא לא תהיה פחד להשתגע. ואיך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא יגיד שזה לא משנה? מה זאת אומרת זה לא משנה? ברור שזה משנה, אני מאוד רוצה שיהיה ככה, אבל לא רוצה שיהיה ככה. תשובה, על ידי שבן אדם שואל את עצמו תמיד, האם זה באמת משנה? מה האמת? מי החליט שזה טוב וזה רע? למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? בן אדם צריך לנסות להתחבר לנקודת האמת שלו ולשאול את עצמו מה האמת? האם זה באמת משנה? האם זה באמת... מי החליט שזה טוב וזה רע? למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? ומי שעשה את זה מספיק פעמים, הוא יגיע לנקודה של ההשתוות שבו זה באמת לא משנה אם זה ככה או ככה, ואז במילא הוא יהיה ודאי במוחלט בפנימי שלו שזה לא משנה אם זה ככה או ככה, ואז במילא יהיה לו את השקט הנפשי, כי לא יהיה קונפליקט, ואז הוא יגיע לרוגע פנימי וישמור על שפיותו ויהיה בריא בנפשו באמת. ושיהיה לכולם המשך יום שפוי באמת.